שלום לכולם, כאן צלם ים, אתם צופים בשידור היומי, ה-28 בדצמבר 2010, יום שלישי, שעת צהריים בחוף גוטה אשקלון. את החופים שלנו אנחנו מכירים היטב, אבל בכל יום שעובר משהו משתנה. זהו חוף גוטה, הסוכה הלבנה, כפי שהיא נראית היום, וככל שאנחנו מדרימים אנחנו רואים את המצוקים שהפכו להיות הרבה יותר תלולים לאחר הסערה האחרונה, אבל משהו נוסף בכל זאת השתנה. האם הצלחתם להבחין בכך? אז לאלו מכם שמתקשים לזכור, לפניכם לקט ארכיון מאותו המקום. טוב, הרמז היה גדול. בטח כבר הצלחתם להבין שהבוטקה שאותו אנחנו רואים כרגע כבר לא נמצא בחוף גוטה. אתמול, ה-27 בדצמבר 2010, הגיעו דחפורים וכלים כבדים ופינו אותו מהחוף. מאז אמצע שנות ה-90, בניית המרינה והשוברים הצפוניים, החלה קריסה הדרגתית של המצוקים. בעקבות כך, יסודות המבנה החלו לקרוס, המצוקים שסביבו נעשו הרבה יותר תלולים, בעצם מיקומו שם הוא היווה מקדם מאיץ לנגיסה באבן הקורקר ונפילת המצוקים. והרי זה פלא, כך זה נראה היום. הבוטקה כבר לא נמצא שם, דרך החוף פתוחה למעבר. למרות זאת היא עדיין מאוד צרה, יש בה הרבה מאוד אבנים, וגם מצוק תלול ומסוכן שנמצא בקרבה. אבל לא ייקח עוד הרבה מאוד זמן עד שהים יעשה את שהוא יודע הכי טוב, לשטוף את החוף ולמלא אותו בחול. הבוטקה שעמד בחוף גוטה היה שם קרוב ל-30 שנה. עצם הפינוי שלו היא התחלה טובה, אבל ישנם עוד דברים נוספים שאפשר להסיר מהחופים שמהווים מפגעים אקולוגיים סביבתיים ובטיחותיים, כגון שרבולי החול המיותרים ושאריות המובל שאותו אתם כרגע רואים. זה הכל להפעם, זה השידור מיוחד. החוף משתנה לנגד עינינו, אם בכוח הטבע ואם בכוח האדם. עד כאן להפעם, צלם ים.